ברוכים הבאים לאתגר 5. אני רוני ואתם כיתות י' א', תצללו איתי הפעם לתוך סדרות ובעיקר לחוקיות מאחוריהן. למשל. מה יהיה המספר הבא? יאללה מתחילים. אז מה אתם אומרים? מה החוקיות של סדרת המספרים הזו? מה המספר החסר? נכון. החוקיות של הסדרה היא שכל איבר בסדרה, חוץ מהראשון, גדול מקודמו ב-4. ההפרש בין איבר לקודמו הוא קבוע וחיובי. אם נוסיף 4 לאיבר האחרון, נקבל את האיבר הבא אחריו, 20. וכך נוכל להמשיך ולגלות איברים נוספים בסדרה. במקרה הזה, כיוון שכל איבר גדול מקודמו, הסדרה הזו נקראת סדרה עולה. והנה דוגמה נוספת. נו, מה דעתכם? יפה. החוקיות של הסדרה הזו היא שכל איבר בסדרה, מלבד הראשון, קטן מקודמו ב-3. ההפרש בין איבר לקודמו הוא קבוע, והפעם הוא שלילי, -3. במקרה הזה, כיוון שכל איבר קטן מקודמו, הסדרה הזו נקראת סדרה יורדת. והנה עוד דוגמה. טוב, בטח אתם כבר מנחשים לבד מה ההבדל. נכון, גם 7.5. החוקיות של הסדרה הזו היא שכל איבר, פרט לראשון, זהה בדיוק לאיבר הקודם לו בסדרה. ההפרש בין האיברים הוא 0. סדרה מהסוג הזה נקראת סדרה קבועה. הנה עוד שתי סדרות בהן יש הפרש קבוע בין כל שני איברי סדרה. קחו לכם כמה שניות להשלים את האיברים החסרים. נכון. הפרש הסדרה הראשונה הוא +5, ולכן האיבר החסר הוא 16.7. הפרש הסדרה השנייה הוא -6, ולכן האיבר החסר הוא -10. צדקתם? אז מה היה לנו? בכל הסדרות שראינו היה הפרש קבוע בין איבר לאיבר. כאן הפרש הסדרה הוא 4, כאן -3, 0, 5, -6. בואו נכליל ונגדיר. סדרה מספרית שבה יש הפרש קבוע בין כל שני איברים עוקבים נקראת סדרה חשבונית. המספר הקבוע נקרא הפרש הסדרה ומקבל לסמן אותו באות D, כי הפרש באנגלית זה difference. אבל תוכלו גם תמיד לזכור ש-D מסמל דילוגים. סדרה שבה כל איבר גדול מקודמו היא סדרה עולה. בסדרה כזו ההפרש הקבוע D הוא חיובי. סדרה שבה כל איבר קטן מקודמו היא סדרה יורדת, ובסדרה כזו ההפרש הקבוע D הוא שלילי. אתם יודעים, לא כל הסדרות הן סדרות חשבוניות. נסו למשל לנחש מה האיברים הבאים בסדרות האלה. זו למשל סדרת פיבונאצ'י, מאוד מאוד מפורסמת, אבל זה כבר לשיעור אחר. זהו להפעם. אני חוזרת למשחקים שלי, ואתם יודעים עכשיו מהי סדרה חשבונית. אז אל תשכחו לאתגר את עצמכם. אדיוס!